Opa, Joel. אתה יודע, כשאתה בא בנחישות, אתה יכול לעבור מפה. עובר מפה, אם אתה בא ב... אבל מפחיד, אחי. הגז בעבר, אבל... כן, מפחיד. אני מנסה לצפות לך את הגלגל. כל הזוויות צעד שאני נוסע, בזכותך. לא הבנתי. כל הזוויות צעד שנוסעים, כן. אתה לימדת אותי לעבור. לא, הם תחנו פה הכל כבר. עכשיו אני אמשוך לזה, אל תשים הרבה גז, אני אמשוך את זה. כן, תחון פה למות. למה, מבינים מאחוריך שים הרבה גז, שים. כמו בגבעת חלפון, הראו אותך עובד ככה. יש לי! איזה זן מוח.